כנדב בראשי ממחלקת נדל"ן. אני קובי פלוטקין, מחלקת טכנולוגיה ורגולציה. אני כנחן ממחלקת מיסים, עוטף עזה. אני אלוז בחיים, מחלקת נדל"ן. אושר יהודה, מחלקת נדל"ן. מחלקת כולם, שפה שלמים. שבת שלום למחלקת הנדל"ן של הרצוג ולכל משפחת הרצוג. שבת שלום מבית חולים רמב"ם. שבת של שקט. שבת של רוגע, שבת של שלווה. סופש רגוע ונעים ובטוח. אנחנו כאן כדי לשמור עליכם ועל המדינה היקרה שלנו. אנחנו בסדר ומחכים לחזור לשגרה. נדע תקופות שקטות יותר, שלוות יותר. מקווה שנחזור לימים רגועים ובטוחים במהרה. Hopeful for peaceful days ahead. ומקווה שכל המילואים נקיים, נחזור בשלום. הכי חשוב ששובו כל השבועים שלנו וכל החטופים. שולח דש חם מהצפון, ומקווה לפגוש אתכם בקרוב. אז געגועים גדולים, מחכה לדווח שוב העברת מניות. אני אוהב אתכם, שומר עליכם. אוהב ומגעגע. אני אוהב אתכם מאוד. עם הנצח ינצח. עם ישראל חי. יחד ננצח. תודה רבה, הרצוג.